כן, ועכשיו אנחנו לפרשה שמסעירה את רוסיה ואוקראינה. עדי דניאל, עדי מהפרטים. כן, בהחלט ליטל, פרשה שנראית כאילו היא לקוחה לגמרי מסרט מתח. אתמול בערב מודיעים באוקראינה על התנגשות בחייו של עיתונאי רוסי, מתנגד למשטר פוטין. מתפרסמים בתקשורת סרטונים, תיעודים מזירת הרצח, ומספרים שאשתו מצאה אותו כשהוא ירוי. האשמה הופנתה כלפי הרוסים, ברוסיה כמובן. מיירו להכחיש את הדברים, והנה, היום, אחר הצהריים, במסיבת עיתונאים, מופיע העיתונאי ארקדי בבצ'נקו, כשהוא חי וקיים. אז מאיפה התחילו השמועות האלו בעצם? לא, אז כך, מה שמתברר, שלמעשה שירותי הביטחון האוקראינים הם שביימו את ההתנגשות. וואו. לטענתם, כדי לחשוף מזימה רוסית לרצוח את בבצ'נקו, הם אומרים שהרוסים שילמו עשרות אלפי דולרים כדי לארגן את ההתנגשות הזאת, הם יתרו את המתנקש המיועד, הפכו אותו לסוכן כפול שלהם. ולמעשה... סלע מסרט ממש, כן. ולמעשה ביימו את ההתנגשות לטענת האוקראינים, בכוונת הרוסים הייתה לחסל לא רק את בבצ'נקו, אלא לחסל שורה של כמה עשרות של רוסים ששוהים כרגע באוקראינה. הרוסים כמובן הגיבו בציניות גמורה לשמות. חשוב, כן. כן, ויש לציין שזה אולי המקרה הזה אולי בוים, אבל היו כבר מקרים כאלו בעבר, כן. תודה רבה, עדי דניאל.